Yalla balagan. Tintin, adre gamartin una sir. Ha? Omer. Ah, rega, daber, daber iti ba game chat. Wacht, we gaan naar game chat. Tudu, kijk naar chat. Tudu, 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 tudu. Hier, dan hier op Instagram. Even voor een show. Voor het net aan je zelo.
horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go. סיימתי. בוא נראה את האצטדיון. מה אתה אומר? על האצטדיון? וואו, איזה מטורף הוא אחי. נדבר שאני אעשה סקרינשוט. עשיתי. יאללה, אתה בוחר למשחק האמת. בן, קוד ניים. הומו. אתה מוכן? בוא נקבע חוקים, יש לך אבן יר מספריים? יופי, כן לי. מה אתה עושה הומו? אל תראה, אל תפגע בן בכדור. איך נתחיל את זה? אחד. מה זה? מין, יש לך שלושה, אין לך בידיים. יאללה, שלום, בדקה 20. בשתי 20. יאללה, מיניז. התחלנו! יאללה,
האם זה קודניים? אוה, אוה, איזה טוב אתה. קודניים, ELF. קודניים ביי עם הכדור. אומייגאד. תראה, תראה מה נעשה לך. אבל בלי רמאויות. וואי, איזה תרגיל. בום, יו. יא קקאים. מה אני אעשה לך? כליל. אתה לא יודעת מה שחשבתי, אה? או! קודמים עם הכדור! וזה גול! או יא! איי, כדור מסיסטים! די עם העיניים! ו... יו! בואו נראה מה אתה שווה. מקיליל, מקיליל, יקר קימפה. בואו נעשה שכל פעם שאני מכניס גול, אחד מאיתנו פוגע. עד שמישהו מת, סבבה? לא! אוי, הקאקים בה. מיקי ליל, מיקי ליל, קאקים בה. אוו יא. אה, יו, קליל. יו, מה אני אעשה לך משוואה? יו. איזה תרגיל, איזה תרגיל, יא זבל, יא קקי פרה. אתה יודע מה, אין בעיה, מסריח יהיה מסריח. אה, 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 מה נהיה, מה נהיה, למה ככה, אה? מי המנצח? אז כן חברים, זה היה הפרק להיום, מקווה שנהנתם. כל זה הדבר הענקי שבנינו, מקווה שנהנתם. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.